מטוסים של מטוסים, אחרי ששלט שליטה מלאה במערכות ההפעלה שלהם. הוא היה נוהג לומר, אפשר לאלף את החיה הזאת, שבכל פעם ידיו אוחזות בסטיק של מטוס אחר, של חיה אחרת. כמי שלחם במלחמת העצמאות, דני שפירא השתייך לטייסת הקרב הראשונה שלנו. הוא וחבריו הצברים סימלו את המעבר מצוותי אוויר שגויסו בחוץ לארץ לטייסים שהוכשרו על אדמת הארץ ובשמי הארץ. ואתם נושאים עכשיו באחריות לביטחון ישראל, אחריות שאתם רואים משמי הארץ מעל הקרקע, בקוקפיט, וזה הגורם שמדרבן אתכם לניצחון בשעת מבחן. לאויבינו יש יתרון כמותי בשטח, בגודל האוכלוסייה, לעתים במשאבים. המענה לכך מצידנו הוא יתרון איכותי. לכישורי האדם, לרוח האדם, מצטרפת העוצמה הטכנולוגית. אבל הטכנולוגיה אינה מייתרת את האדם. היא מוסיפה ליכולותיו הנדבכים חיוניים שנותנים מענה לתחכום הנדרש בשדה הקרב, ביבשה, בים ובאוויר, אולי קודם כל באוויר. לפני ימים אחדים אני ביקרתי במפעלי התעשייה האווירית והתרשמתי עמוקות מכלי ההגנה וההתקפה שאנחנו מפתחים. ואמרתי שם למומחים הנפלאים שפגשתי, המטרה שלנו היא לפתוח פער על כל דורשי רעתנו בשילוב של בינה אנושית ובינה מלאכותית. וכדי להגדיל את הפער, אנחנו ממשיכים לצייד את חיל האוויר בכלי טייס חדשים ובמיטב האנשים, בצוותי האוויר, בצוותי הקרקע, בגברים ובנשים שעומדים כאן לפנינו במגרש המסדרים. כל טוב, כל הכבוד לכם. אבל כל זה, מכובדיי, לא אומר שההצלחה שלנו מובטחת באופן אוטומטי. להפך, אנחנו נזהרים משאננות, אנחנו מגלים קשב מלא, דריכות, מוכנות לכל קשת האיומים. ואני רוצה להוסיף דבר שהוא צריך להיות מובן מאליו, ואני חושב שהוא מובן מאליו. אויבינו אינם מבחינים בין מחנה אחד למחנה אחר, בין חילונים, דתיים או חרדים. הם גם לא מבחינים בין יהודים ללא יהודים. מבחינתם כולנו מטרה לפגיעה, ויותר מזה, כולנו יעד להשמדה. ולכן כולנו חייבים להתייצב יחד כדי להגן על המדינה שלנו. אמרתי זאת אתמול בבה"ד 1, אני אומר פה היום גם בטקס הסיום הזה, יש לנו מדינה אחת, יש לנו צבא אחד, יש לנו בית אחד, נשמור על הבית יחד ונחזור הביתה בשלום. וכשתגיע יום פקודה, נתייצב לדגל מלוכדים ונחושים כאגרוף המחץ. אני חייב להגיד שאנחנו עושים זאת בשנים האחרונות, כמו גם קודם לכן. ואנחנו משנים את המשוואה מול דורשי רעתנו בהרתעה, בהגנה ובהתקפה. עשינו זאת שנתיים וחצי, במבצע שומר חומות, כשהסבנו את החמאס עשור לאחור, לא פחות מזה. חיסלנו לו את היכולת האווירית, את היכולת הימית, את מנהרות הטרור, את מנהרות ההגנה, מה שקרוי המטרו. הסבנו אותו 10 שנים אחורה, ולחיל האוויר היה חלק מאוד מאוד משמעותי בזה. טוב. עשינו זאת לפני...